ההופעות על ההיפ-הופ הרשמי של ישראל. מוקדש לכל החיילים שמייחלים שהעולם ישמע אותם לשתי מילים. נמאס לשמור למדבר יהודה תוכן שמירות מרגיש כמו חמור. מישהו רוצה להיכנס שישלח מכתב או אימייל. למה סתם לתקוע חיילים בש"ג? כי כל האחראית עליי לשמור על עם ישראל חי. אבל 48 די אפינג גונה די גם מבוטה הקטן הזה. נמאס לי מהקיר המלוכלך והמושתן הזה. כל אחד כותב על המחזור שלו, הוא הכי גדול הכי מוצלח, אני חושב שלא. צעירות זה לא פשע, 2 נובמבר 9. פשע? לחשוב על מה שנשאר לנו זה רשע. 4 שעות פתאום נראות לי ארוכות, כל שעה כאילו יש בה 140 דקות. עוד מעט יהיה מכות, אני מחכה הזמן עוצר, ובמקום עזרה אומרים לי שיעשה ובקצר. והשמירה אל העובר עוד רכב בתוך הבסיס מעיר בכל דקה אינה נגמרת והלילה לא נגמר הוא הצעיר. אלוהים אני נרדם, אבל נרדם כל לילה אני כולה בן אדם בשר ודם. לא מבין את המשפט המיושן ששומר ישראל לא ינום ולא ישן, וזה לא עסק, נגמר לי כבר החשק לחכות לקצין תורן שיבוא לפרוק לי את הנשק. אז אני ישן מעשן, רוצה לאכול, נראתה לו מעשן, אפילו זה אני לא יכול. אני יושב וחושב על שירים וכותב על הקיר הנייר וכואב לי הלב על כל מי שנדחק כמו כלב שמירה, מרותק מהחיים, מרוחק מהחברה. כל רבת נשאר שבת, מתקשר אל החמה. אני לא מאמין שאני אפילו לא צמח. כי מה אנחנו שני מסכנים כל היום תוכנים מחפשים תעסוקה. אמר סביב בפנים אל העובר עוד רכב בתוך הבסיס מעיר בכל דקה אינה נגמרת והלילה לא נגמר הוא הצעיר. הלאום בדגל בית הספר לקצינים, הדגל המוביל את בה"ד 1 מאז הקמת המדינה. להנפת דגל הלאום הקהל מתבקש לעמוד. המסדר ידגל את נשקו. רגל שק. המסדר יחטיף את נשקו. אחת שק. המסדר יציג את נשקו. הצג שק. עמוד נוח. הקהל מתבקש לשבת. לקבלת המסדר אתכבד להזמין את מפקד המכללות, האלוף יוסי ביידץ, בליווי מפקד בית הספר לקצינים, אלוף משנה אבי גיל. ביידץ? יצא יפה, אה? המסדר יעבור לפה. מסדר. המסדר יחטיף את נשקו. אחת שק. ישנן בנות,
ישנן בנות אשר יוצאות כל אחד אם הן רואות בחור נחמד הן מוכנות לטוס מיד איתו אפילו עד אילת אבל אני איני כזאת אבל אני איני כזאת מי שאין לי ביטחון איני יוצאת גם מהרקון ישנן בנות שמתלבשות כמו בז'ונל החצאית עולה אל על ובחולצה יש חור על חור שכל אחד יוכל לבחור אבל אני איני כזאת אבל אני איני כזאת אני צנועה בדרך כלל ואיש אליי אינו נטפל ישנן בנות שמשתגעות ממש על קליף ולא רוצות הן שום תחליף רק קליף ביום וקליף בליל וקליף הוא מלך ישראל אבל אני איני כזאת אבל אני איני כזאת אני אוהבת מיני אז את יוהאן באך סבסטיאן ג'אז ישנן בנות אשר קוראות ללא בושה את השטויות ולאישה וזה תשאל אותי כל עולמן התרבותי אבל אני איני כזאת אבל אני איני כזאת אני קוראת זאת עד הסוף אבל יודעת שזה בלוף ישנן בנות שרק חושבות על בחורים לא אכפת להן מה שאומרים תופסות את מי שרק אפשר ולטובות כלום לא נשאר אם לטובות כלום לא נשאר אז הן עושות ממש אותו דבר והגברים אומרים אז כך כל הבנות זה היינו הך כשאביב נרדם, יאור בחיוורון, בשדות האש איתם, הקרב האחרון, ובוקר נהדר, מן הבקעה להר, אז יעלה בזמר ורון. השמש ידור בין עזה לרפיח, ירח ילבין על פסגת החרמון. ישובו לעיר חיילים בהמון ילדה אחת קטנה ובידה זרים לעיר הלבנה תצא אז בשירים ולחייל נרגש תשים סביון בדש והשמיים כל